היי hey, בנות, ברוכות הבאות לאמבטיה שלי. אני מקבלת לא מעט שאלות לגבי הנושא של הפרוטוקול הניקוי של אור בערב, והבנתי שלא מספיק רק לשבת מול המצלמה ולהסביר לכם ולדבר על זה. אתם אוהבות לראות מה קורה אצלי באמבטיה בערב, אחרי ששמתי את הפיג'מה, ואני מתחילה. אוקיי? בלם. מה זה בלם? זה חומר ניקוי שהוא לא סבון והוא לא ג'ל. הוא בצורה יותר משחתית. אני אוהבת להשתמש בשניים. או של פארמסי, שזה זה, כאילו... או של אמה הרדי. אין לי פה את של אמה הרדי מול העיניים, אבל אחד משניהם, כשהפארמסי לאחרונה מבחינתי לוקח, יש לו ריח נורא נעים, מדהים. גם לאמה הרדי יש, אבל אוקיי, כאילו... קיצור, מה שאתם אוהבות, אבל אחת משניהם לא את הקלינסים בלם של קליניק, סליחו לי קליניק, אבל בעיניי הוא משאיר איזה, הוא לא טוב, הוא משאיר איזשהו חומר כזה על הפנים, לא ממש מנקה. קיצור, גם הפרמסי וגם האמה הרדי הם מגיעים עם ספטולה קטנה כזאת, אז אני לוקחת חלק מהחומר, וככה כמו שזה, האור שלי לא הרטבתי אותו, אני לוקחת את החומר ואני פשוט מתחילה לעשות את הפנים. יש עליי מייקאפ, יש עליי קרמים, ויש עליי את כל הלכלוך של היום, ומה עוד? סאנסקרין. בקיצור, יש הרבה מאוד חומרים, אני מעשה ככה יפה יפה איתה. את הצוואר, את הפנים, הכל. אפשר לנקות עם זה גם את העיניים, אבל אני פחות אוהבת את העיניים, אני אוהבת פשוט שמן קוקוס לעשות ולשטוף בעדינות עם החמודון הזה, אוקיי? שהוא רך יותר. וזהו, לגבי נושא הפנים. מעשה. ולאחר מכן. אני לוקחת את המטלית המדהימה של שופרסל, שוטפת אותה במים, תכף אני אסיים לשטוף אותה ואני אראה לכם מה אני עושה. אחרי שהיא רטובה, אני פשוט מנגבת את הבלם עם המייקאפ ועם כל האינצ'ילדה של כל היום. שוטפת. וחוזרת ומנגבת את הלכלוך שנותר והבלם שנותר מהפנים. וזהו בנות, זהו, זה כל הסיפור. Oh yeah. ביי.